בשוק. פארקר. והכדור הזה נכנס. 8-2 מכבי תל אביב. 4 של פארקר. רצופות שהוכתרו מן הקו של טאו ויטוריה. פארקר. לשארפ. אנפלד. פארקר. עם נוציוני. וידל במרדף אחרי מקדונלד. תומשביץ' על אפמן. מקדונלד מסתנן, רואה את אנפלד. ויש סל. כאשר נוציוני מדפיק את הכדור ללוח. מהלך מצוין של אריאל. אפמן לאנפלד. והכדור הולך פנימה. כדורסל למופת של מכבי. 23-7 למכבי. ואוברטו, גג ארגנטינאי לגור שלף. השניות האחרונות. איבנוביץ' מסמן לבנט תזרוק, ובנט זורק, הוא פוגע. תם לו הרבע הראשון, כאשר טאו ויטוריה יורדת במינוס 8. לא כל כך נורא מבחינתה של הקבוצה הבסקית. 23-15, איבנוביץ', אנחנו לא רואים אותו בתמונה. המאמן של טאו זורק, צועק לבנט תזרוק, ובנט לוקח את הזריקה, פוגע, אף אחד אפילו... מקדונלד בשוק, נתקל בתומשביץ', שם את הכדור בפנים, בשוק, עד עכשיו מספק את הסחורה כאן. בלאט מבקש את פסק הזמן. כדור הולך לנוציוני, שוב תומשביץ', בנט, ויטל, האיש הפנוי, והכדור הזה צולל פנימה, ויש מקום לפסק הזמן שמבקש דיוויד בלאט, כאשר הפער לזכות מכבי מתקזז לארבע נקודות בלבד. 31-27, עקיפה מצוינת של מקדונלד, בורשטיין איתו, מקדונלד עם בנט, לבד, תורס וקולע. ודושקו איבנוביץ' מבקש את פסק הזמן, כאשר מכבי תל אביב חוזרת להוביל בהפרש של 7, 36-29, 3 דקות, 5 שניות לתום המחצית הראשונה, אריאל מקדונלד לטעמי, עד עכשיו, השחקן הבולט והטובה של אפמן. והכדור הולך לפארקר. פארקר לבד, בורח מוידל, איזה יופי! חשבתי שתמו ההפתעות מהכיס של האיש הזה, אבל תראו מה הוא מוציא עכשיו. מעל תומשביץ', הכדור הולך פנימה. מקדונלד. לבשוק. עם אוברטו, יופי של ביצוע של חוסיין בשוק. 7 נקודות לבשוק. זהו פוארס, פנימה לנוציוני. שם את זה בפנים. 10 למכבי, 49-39. האחרונות של הרבע השלישי. מקדונלד רואה את השעון, לוקח את הזריקה, ועושה את השלשה. תם לו הרבע השלישי, מכבי תל אביב פותחת הפרש של 15, 58-43, 12 נקודות בלבד, קולה טאו ויטוריה ברבע הזה. רלף קליין, מכבי תל אביב ביתרון 15 לפני הרבע האחרון, ועכשיו אפשר לדבר לא רק על ניצחון, אלא גם על חשיבות ההפרש. טוב, בלי שום ספק, אבל... חברים, אתם זוכרים מה שאמרתי בהתחלת השידור? אני לא אוהב את המשחק הזה של הספרדים. אני חושב שקבוצה שיש את הכוכבים כמו צ'סקה הרבה יותר מסוכנים למכבי, קבוצה שהם, נכון, יש להם תרגילים, אבל אין להם כוכבים, אין להם שחקן שיכול לעשות 20-25 נקודות. הרכז שלהם הוא בינוני מינוס, אם בנט לא משחק. ואני חושב שמכבי, נכון שההפרש מאוד חשוב, אבל מכבי קבוצה הרבה יותר טובה. צריך לזכור גם, מאיר, שמכבי תל אביב מצליחה מאוד נגד קבוצות ספרדיות, מאז שפיני גרשון מונה למאמן מכבי תל אביב. מכבי לשארפ, מאבד את הכדור לקורצ'יאני. עוד ניסיון של קורצ'יאני, ושוב הכדור נכנס. עוד שלשה של קורצ'יאני. והפער קוזז ל9 נקודות בלבד. 60-51. בלאט לוק. או שהיא הולכת פנימה באחד על אחד של תומשביץ'. והנה סל שעושים תאומי המגדל של מכבי תל אביב. האסיסט של אפמן.
הנקודות של בשוק. יש לה את יתרון הגובה בפנים. מקדונלד עם הכדור הזה לאפמן. 66-57. אריאל מקדונלד עם האסיסט הזה לנייט אפמן. 5 אסיסטים לאריאל מקדונלד. 68-57 תל אביב. בנט. כדור הולך פנימה לתומשביץ' עם אפמן. שם את זה בפנים. ועכשיו שחקני מכבי תל אביב מתקשים להתמודד עם תומשביץ' מתחת לסל. זהו קורצ'יאני. פוארס. עם מקדונלד, עם שלף, הכדור הולך פנימה לנוציוני, ונוציוני מטביע על אפמן. 71-68. בהתמדה, טאו ויטוריה מקזזת את היתרון של מכבי תל אביב. רק 3 עכשיו. מה עושה מקדונלד? לוקח את הזריקה ל3, כדור בחוץ, נוציוני גובר שם על אפמן. נות על שעון הזריקות. כדור ראשון של פארקר בפנים עם 19 נקודות עד עכשיו, 72-69. יתרון 4, 73-69. הקהל נכנס לפעולה, בנט ל3, הכדור הזה נכנס. איזה סל אדיר של בנט, רק נקודה למכבי, 73-72, הדקה האחרונה. דרמה גדולה הייתה לנו בשבוע שעבר, והערב יש לנו שכפול כאן ביד אליהו. רק נקודה למכבי תל אביב, 73-72, מקדונלד עם הכדור, לוקח את הזריקה, לא, מחפש את אפמן, אפמן עם נוציוני, יש עבירה. גם הכדור הזה בפנים, הפרש 3 למכבי, 75-72, בשוק מקדונלד, פארקר, אפמן ושאר, בנט עם הכדור. בנט לוקח את הזריקה, קצר מדי, מי אוסף את הכדור? דווקא תומשביץ', פוארס ל3, בחוץ, שוב תומשביץ' גונב את הכדור מבשוק. ועכשיו שוב הפצצה של פוארס, והכדור הזה הולך פנימה. איזה שלשה של פוארס, הכדור של מכבי תל אביב, שוויון 75, 21 שניות, 7 עשיריות לסיום. פוארס לחץ על כל המגרש, השעון רץ, שוויון 75, מקדונלד עם הכדור. סל ממש בשניות האחרונות, לא לאפשר את התשובה לטאו ויטוריה. פארקר עכשיו עם הכדור, עם פוארס, 9 שניות לסיום, הזריקה של פארקר והכדור נכנס! 77-75, זהו קורצ'יאני, מן הצד השני, לבנט, ל3, הכדור הזה נכנס! 78-77, לטאו ויטוריה, שנייה אחת, 2 עשיריות לסיום, פארקר עכשיו עם הזריקה האחרונה, טאו ויטוריה ניצחה את מכבי תל אביב, סנסציה אדירה כאן ביד אליהו. הפעם היחידה במשחק שטאו ויטוריה מובילה עם הזריקה האחרונה של פנט שמקנה לקבוצה הבסקית את הניצחון הזה על מכבי תל אביב, 78-77. הפסד כזה מעולם מכבי תל אביב לא חוותה כאן ביד אליהו, כאשר הקבוצה המנצחת, האורחת, מובילה בפעם הראשונה במשחק עם הזריקה האחרונה במשחק. שמע, 78-77 זו התוצאה שצסקה ניצחה, ואתה יודע מה, המהלך האחרון, מי שאשם בו זה אנטוני פארקר, מייר. הוא לקח את הזריקה יותר מדי מוקדם, אז מה אם היה סל? 9 שניות זה משאיר לטאו ויטוריה עוד זריקה, מכבי תל אביב יצאה מאוחר מדי החוצה לבנט, ובשנייה, הנה פה הזריקה של פארקר, הוא הולך לסל, אבל נשארות פה 9 שניות, וגם אתה יודע מה, אם הוא מחטיא, יש אפשרות לטאו ללכת לסל. כך, תחלה את הזמן, תזרוק 2-3 שניות לסוף, שיהיה עוד אופציה לריבאונד התקפה. הזריקה הייתה מוקדמת מדי, ולמרות שהיה פה סל, טעות חמורה מאוד של פארקר. אבל אולי אם נשאר להם מספיק זמן,
היה מקום לביצוע העבירה כדי למנוע שלשה אלי. תשמע. מדוע לא בוצע העבירה, ואז במקרה הטוב הולכים להערכה. תשמע, אין מספיק זמן בשביל להורות על ביצוע עבירה במצב של 6-7 שניות לסוף. אתה מסתמך על ההגנה שלך. אוי, מה זאת אומרת אין זמן? אתה מוביל שתיים, אתה פתאום לא תבצע עבירה כדי לתת לקבוצה בונוס להגיע להערכה.